הקשב, בהסקט ובבטחה. סיפוריהם של בוגרי ובוגרות הפנימיות הצבאיות לפיקוד בחיפה ובתל אביב. החניכים והחניכות פה לומדים בבית ספר מגמה של צבאיות, והם לומדים ברמה שאני יכול להגיד שאני פעם ראשונה נפגשתי עם רמת החומר והעמקה כזאת, איפשהו בגיל 28, אחרי 3 תפקידי מ"פ. והם לומדים את זה כבר בגיל מאוד מאוד צעיר, וזה מתחבר להם טוב מאוד כשהם מגיעים לצבא, בעיקר בתפקידי הפיקוד המתקדמים. שלום לכולם, אנחנו שמחים לארח היום איתנו בפודקאסט של בוגרי הפנימייה הקשב, בהסקט ובבטחה, את תת-אלוף במילואים ערן מקוב, מפקד הפנימייה הצבאית. שלום ערן. שלום לכולכם. רון קיטרי, בוגר חיפה, 1969. מחזור ט"ו, המהולל. מחזור ט"ו, השורד ממחזור ט"ו. מקוב, בן 52, יליד בנימינה, התגייסת בשנת 1990, אני מספר לך קצת על ה-CV שלך, לחטיבת הנחל בגרעין, לגדוד 50 המהולל, עשית בו את רוב תפקידיך, היית מג"ד ב-931, פרשת ב-2017, ומפקד הפנימייה פה מאז 2020. נכון, אכן כך. נשמח קצת שתספר על עצמך. אז באמת לפני שאני אתחיל להגיד כמה מילים על עצמי, אני חושב שזה חובה על כולנו לזכור את כל הנופלים במלחמה האחרונה, בטח הנופלים שלנו, של הפנימייה הצבאית לפיקוד בחיפה, ואני רק אציין את 7 הנופלים שלנו, את רב סרן נתי אלפסי, את רב סרן אריאל בן משה, את רב סרן רועי צ'אפל, את רב סרן רועי מלדסי, את רב סרן ג'מאל עבאס, את סרן דקל סוויסה, ואת סמל ראם בטיטו, זיכרונם לברכה. אני חושב שאנחנו שילמנו מחיר כבד מאוד במלחמה האחרונה, ואני חושב שיש כל מיני מוסדות שבהם יש לא מעט נופלים, אבל מוסד שלא רק להסתכל על כמות הנופלים, אלא על תפקיד הנופלים. מספר הנופלים. כן. גם מספר הנופלים וגם תפקידם. זאת אומרת, יש פה סמג"ד אחד, 4 מפקדי פלוגות, או כאלה שהיו מפקדי פלוגות, ובכל מיני תפקידים כאלה, סגן מפקד פלוגה אחד, מישהו ראם שאני היה אמור לצאת להיות מפקד וקצין. באמת זה רק מעצים ומסביר את הערך ואת המשמעות של המקום הזה. וכמובן זה גם הזדמנות לאחל ולברך ולהתפלל לשיבתם של כל החטופים והשבויים שלנו במהרה לכאן וחזרה. רצוי רק לומר שאנחנו מקליטים את הפרק בחיפה באפריל 24, בעצם אנחנו ממש חצי שנה אחרי שהמלחמה התחילה, אחרי הפסקה ארוכה שהפודקאסט עשה בגלל המלחמה ובגלל מערכת הפודקאסט לקחה בו חלק. אנחנו בעצם מתחילים בסדרה של פרקים שהמיקוד שלהם הוא סביב בוגרי הפנימייה והתפקוד שלה במהלך המלחמה, וכמובן על המלחמה עצמה, כשהפרקים הבאים בעצם יכללו בוגרים שלנו שהשתתפו ולקחו חלק פעיל במלחמה. אני קצת גבי מה שזה, אז אכן אני במשך 27 שנים שירתתי בצה"ל בתפקידים, מגוון תפקידים שונים, והשתחררתי ב-2017, ואני חושב כמו מרבית חבריי שיצאו לגמלאות משירות צבאי ארוך, חיפשתי מה אני רוצה לעשות שאני אהיה גדול. במשך 3 שנים ככה הסתובבתי קצת בעולם העסקים, בעולם לחפש קצת עם עצמי את הדברים האלה, ואני תמיד אומר את זה שנראה לי מ-2020 אני די מצאתי את המקום שאני רוצה לגדול בו, ואני מרגיש ממש זכות גדולה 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 להיות במוסד הזה, ודווקא בגלל שאינני בוגר המוסד, אני חושב תפקיד כאן והלמידה והחיבור למקום רק מעצים את הערך שמתקיים כאן עם בני הנוער ועם החבר'ה, ואני יכול להגיד כבר עכשיו שבפרספקטיבה של זמן אני חושב שהפנימייה הצבאית לפיקוד בחיפה היום היא מוסד אף יותר חשוב ממה שהיה בעבר. יש לי תורה שלמה שאני אולי לא אצליח לפרוס אותה כאן,
אבל אין לי ספק שדווקא בשנות ה-90, כשאני התגייסתי לצה"ל, היה ערך גדול למוסד הזה, אבל היה מסלול די ברור לבני נוער, כמוני שסיימו את הבית ספר, את התיכון, אני עשיתי גם שנת שירות, והתגייסו לצבא, והיום אני חושב שהמוסד הזה הוא מרכיב מאוד מאוד משמעותי בדיאלוג של צה"ל עם בני הנוער, של השיח שלהם ובהכוונה שלהם, להובלה של המערכת הצבאית, וצריך גם להגיד, אם חשבנו שאנחנו ככה הסתיימו המלחמות ואפשר לשים את הצבא קצת בצד, נראה לי שמ-7 לאוקטובר אנחנו מבינים שאי אפשר לחיות פה במדינה הזאת בלי צבא חזק משמעותי, וצבא חזק זה קודם כל לפני הכל מפקדים טובים ואיכותיים, ואני חושב שזה מה שהתפקיד של המוסד הזה לעשות. רן, אני אשמח אם ככה בקליפת אגוז, תסרטט קווים לדמותה של הפנימייה היום. נניח שמגיע בוגר שלא היה פה אי שם משנות ה-60, נופל אצלך ואומר, מה קורה פה? כמו שחלק מכם יודעים, הפנימייה ב-2016 עברה מהצבא למשרד הביטחון, ומאז היא תחת משרד הביטחון. אני חושב שלקח לה איזו תקופה מסוימת, קצת לחפש את עצמה ולהגדיר את עצמה. אני חושב ומאמין שבשנים האחרונות היא די מקמה את עצמה וסדרה את עצמה כמוסד חינוכי, שהתפקיד שלו הוא לעצב ולפתח את שדרת הפיקוד הבאה של צבא ההגנה לישראל. החניכים והחניכות שמגיעים לכאן, הסיפור המרכזי שלהם שבסופו של דבר הם צריכים להיות מפקדי פלוגות בצבא היבשה בצה"ל. יש עוד כמה תפקידים נוספים, גם להיות טייס בחיל אוויר ולהיות חובל בספינה זה בסדר, אבל בגדול זרוע היבשה היא הלקוח המרכזי שלנו, והחניכים והחניכות שמגיעים לכאן, לשם הולכים. הסיפור הזה מתחיל קודם כל ולפני הכל, מלעצב משמעת והרגלים. אני חושב שנער בגיל הזה, בגיל צעיר, בגיל ההתבגרות, צריך קודם כל שתהיה לו משמעת מאוד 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 חזקה, כמו שבטח לא מעט אנשים שמעו את נאומו של אדמירל מקריבן, אם אתה רוצה לשנות את העולם, תתחיל לסדר את המיטה, זה בעיניי הבסיס של המקום הזה. נערים ונערות שמגיעים בין ת' לי', והדבר הראשון שהם עושים פה זה מתחילים ללכת שמאל ימין שמאל בשדרות של הפנימייה, לסדר את המיטה, לעשות מסדרי בוקר. תמיד אני אומר להורים של הבני נוער שמגיעים לכאן, שהם יפתעו כמה מהר הילדים שלהם שהיו רגילים, היה צריך לגרד אותם המיטה בבוקר, והיום משאירים את החדר הפוך, והאמא או האבא היו מגיעים ומסדרים את זה במקומם, כמה מהר הם מסדרים. אני חושב שהרגלים זה דבר מאוד משמעותי בהקשר הזה, לגיל הזה, והרגלים מייצרים כוח ומייצרים חוזק. לזה אפשר לחבר את האימונים הצבאיים שהחניכים עושים. הם מתאמנים, בהקשר הזה אני לא חושב ששונה מה שהתאמנו בעבר, עושים פה 5 אימונים צבאיים בשנה, בחופשות של החגים ובחופש הגדול, ועושים פה אימונים מאתגרים מאוד, מרמת הפרט והחוליה, ועד רמת תרגיל פלוגה, ואפילו יש לנו איזה תרגיל גדודי אחד שאנחנו עושים לחבר'ה שהם מובילים את התרגילים האלה, ברמה של החיילות פרט זה תרגילים באש, ברמה של פיקוד זה תרגילים טקטיים יבשים, הם מנווטים פה הרבה, הם צוברים פה הרבה מאוד מיומנויות, כושר וכישורים של מפקד יבשה טוב ואיכותי. והדבר השלישי שחשוב לי להגיד שמאוד ייחודי למקום הזה, ואני חושב שהוא גם הייחודי בעבר, זה שמתפתח פה איזשהו מרכיב תיאורטי, זהותי, שמעצב מאוד אותם כמפקדי שדה לעתיד. וזה מרכיב מאוד חזק, שאני חושב שלא מספיק מבינים אותו. זאת אומרת, החניכים והחניכות פה לומדים בבית ספר, מגמה של צבאיות, הם עושים בגרות 5 יחידות בלימודי צבא, והם לומדים ברמה שאני יכול להגיד שאני, פעם ראשונה נפגשתי עם רמת החומר והעמקה כזאת, איפשהו בגיל 28, אחרי 3 תפקידי מ"פ. והם לומדים את זה כבר בגיל מאוד מאוד צעיר, וזה מתחבר להם טוב מאוד כשהם מגיעים לצבא, בעיקר בתפקידי הפיקוד המתקדמים. אני קוטע אותך לשנייה, ראוי לציין שהחומר שהם לומדים ברמה האקדמית,
אמור להיות מתורגם ולהקנות להם נקודות זכות באוניברסיטה. נכון, זה משהו שהצלחנו לעצב בשלוש שנים האחרונות. הם מכירים להם כ-12.5 נקודות אקדמיות מהמגמת צבאיות הזאת, והם יכולים להשתמש בזה כשהם ילכו ללמוד תואר ראשון, בטח כאלה שימשיכו בצבא ויצאו ללמוד מטעם הצבא, בין אם למכללה הטקטית לפיקוד, או בין אם במכללה לפיקוד ומטה, וכל מיני תפקידים כאלה ואחרים. ואני אומר, הם לומדים ברמה מאוד גבוהה, ולכן גם אני אומר, הערך המשמעותי שאני רואה של הבוגרים שלנו, הוא מתכנס באזור תפקיד המ"פ. ולכן אני אומר, מדבר עם כולם, אתם כולכם צריכים תפקדי פלוגות בצבא היבשה, כי מה שהם לומדים פה, זה באמת באמת איפה שהוא מקבל את השלם שלו, כשאתה מקבל פלוגה לידיים, ואתה כבר מנהל איזשהו, ברמה הטקטית איזשהו תמרון מסוים, אתה פחות חווה את זה כמ"מ, אתה חווה את זה הרבה יותר כמפקד פלוגה, ולכן אנחנו שמנו את הייעוד של להיות מפקדי פלוגות בצה"ל בהקשר הזה. אני רוצה להתעכב על נקודה שהטרידה פנימיונים ובוגרי פנימיה רבים, ואני אשמח שתיגע במשמעויות שלה. בסוף העשור הקודם, בעקבות שינויים כאלה ואחרים שנעשו בצבא, האחריות לפנימיה עברה מאחריות הצבא לאחריות משרד הביטחון, האגף החברתי-ביטחוני. אני אשמח אם תוכל לגעת בפעם אחת במה המעבר הזה עשה לפנימיה, מה המשמעות שלו היום, ושתיים, תן תמונת מצב של הפנימיה היום, מה מצב הפלוגות, מה מצב הבוגרים, מה מצב החניכים, הסגל וכו'. אז כן, ציינו את זה שזה עבר, הפנימיה עברה למשרד הביטחון. צריך להגיד שהיו הרבה דברים טובים שקרו בדרך המעבר הזה. מרמת התשתיות של מי שמבקר פה בפנימיה ורואה איך הפנימיה מוחזקת ומתוחזקת, דרך רמת הגמישות המשאבית שלנו והתקציבית שלנו, ועד היכולת להביא מפקדים לפקד על הפנימיה, בלי תלות בדרגתם, או טרום תפקידם, או כל מיני דברים כאלה ואחרים. לא שאני רוצה להעיד על עצמי, אבל הזכות שלי כתת אלוף במילואים, אחרי תפקיד מח"ט וסגן מפקד אוגדה, והיום מפקד אוגדה במילואים, לבוא לפה לפנימיה, אני חושב שהיא לא הייתה מתאפשרת, כשהפנימיה הייתה תחת הצבא. האתגר הגדול שלנו היה חיבור לצה"ל. שם מצאנו בעיה מאוד גדולה, צה"ל למעשה במעבר הזה, במידה מסוימת, כאילו התנתק מאיתנו, ומה שאנחנו מזהים שקורה בשלוש שנים האחרונות, זה תהליך של חיבור הרבה יותר חזק וחזרה הרבה יותר חזקה לצבא. זה קורה קודם כל בגלל הצורך של הצבא, צריך להגיד. לא בגלל העיניים היפות שלנו, ולא בגלל המקום המיוחד הזה, זה קורה בגלל שצה"ל מבין בשנים האחרונות שהוא בבעיה, שהוא בבעיה של היכולת לשמר כוח אדם איכותי וטוב, היכולת לייצר מסלולים אטרקטיביים, ותמיד אני אומר שבני נוער בכיתה י"ב, כשמסיימים את י"ב, ומגיעים לצבא, בשונה מה שהיה בעבר, הם כבר לא ייתנו לצבא להגיד מה הוא הולך לעשות איתם, אלא הם יגידו לצבא מה הם מתכוונים שהוא יעשה איתם, בטח הבני נוער הטובים, והעובדה שיש פה מקום שמתחיל לעשות את הדיאלוג הזה עם בני הנוער בגיל מוקדם יותר, היא משהו שהצבא מבין ומעריך אותו יותר ויותר. בשנה האחרונה, המלחמה קצת עצרה את זה קצת, אבל בשנה האחרונה, בהובלתו, בהחלטתו, בהתנעתו של סגן הרמטכ"ל, האלוף אמיר ברם, שהוא גם בוגר הפנימיה ויש לו זכויות גדולות, הותנה עבודת מטה של צה"ל עם הפנימיה הצבאית ומשרד הביטחון, ובאמת התקבלו כל מיני החלטות מאוד מאוד מרשימות, שאנחנו כבר רואים עכשיו את הפירות של הדבר הזה, וזה מאפשר לנו בקשר הרבה הרבה יותר חזק עם הצבא, מהאימונים הצבאיים שאנחנו מוציאים, דרך תהליכי האיתור והמיון של המועמדים לכאן לפנימיה, ועד בסופו של דבר למסלולים יהודיים שאליהם אנחנו נכוון את הבוגרים שלנו, שאני חושב שאנחנו ממש הולכים למהפכה משמעותית, שהבוגרים שלנו יוכלו להיכנס לכל מיני מסלולים מיוחדים בשבילם, מה שנקרא. הזכרת את השיוך, את החיבור למשרד הביטחון, לצה"ל, במרוצת ההיסטוריה, ומרגע הורתה, מרגע לידתה בשנת 1953, הפנימייה הצבאית היא ליד בית הספר הריאלי העברי. איך אתה מזהה את הקשר,
את החיבור של הפנימייה לבית הספר, שהיא היום גם מבחינה מנהלית המפעיל. כפופה לה. נכון, זאת אומרת, במידה מסוימת אפילו הקשר יתחזק, כי היום כולנו, זאת אומרת, היום למי שלא מכיר, כלל הסגל בפנימייה, למעט 4 אנשי סגל שנשארו עדיין אנשי צבא, זאת אומרת, הסגנית היום, יש לנו סגנית היום, היא רב סרן בצה"ל, רב סרן בקבע, הרס"ר הפנימייה הוא איש קבע, יש קצינת הדרכה ונגדת לוגיסטיקה, וכל השאר, ממני ועד דרך מפקדי הפלוגות ומפקדי הצוותים, כולנו מה שנקרא במיל, שהשתחררנו מהצבא בתפקידים כאלה ואחרים, כשראינו שמפקדי פלוגות יהיו כאלה שפיקדו על פלוגות בעבר בצבא והשתחררו, מפקדי הצוותים יהיו מפקדי מחלקות או סגני מפקדי פלוגות שפיקדו בצבא והשתחררו, ואני כמובן מבחינת הדברים האלה, כולנו היום שייכים לבית ספר הריאלי ועובדים של הבית ספר הריאלי, מקבלים שכר מהבית ספר הריאלי, ולכן החיבור לבית ספר הוא מאוד משמעותי. אני יושב בישיבות הנהלה של הבית ספר, אני ממש חלק מהבית ספר, ולמעשה יש לנו 2 רגולטורים מרכזיים. אחד זה משרד הביטחון, והשני זה הבית ספר הריאלי. ואני גם חושב שהחיבור לבית ספר הריאלי הוא גם מושך מאוד מאוד חזק. אני חושב שבני נוער שרוצים באמת לבוא לכאן לפנימייה, ומחפשים לעשות איזשהו שינוי והתפתחות, העובדה שהם הולכים ללמוד במוסד עם מורשת, עם ערכים, עם נורמות וסטנדרטים של מצוינות בכל החברה הישראלית, כמו הבית ספר הריאלי, היא מושך מאוד מאוד חזק ומאוד מרכזי. לדעתי, זה 2 הדברים האלה, גם הפנימייה עם הסיפור המאוד מאוד מדהים שלה משנת 1953, על כלל ושלל בוגריה, וגם בית הספר הריאלי, הם דבר שהוא מאוד מאוד מרכזי. בהקשר הזה. מקוב, לפודקאסט מאזינים בין היתר פנימיונים ובוגרי הפנימייה, אבל גם מועמדים שרואים את עצמם מתאימים ומתאימות לפנימייה וההורים שלהם. אם אתה יכול לתת תמונת מצב על חיי החניך בפנימייה, ואנחנו ממש כמה ימים לפני יציאה לאימון פסח, אז מה קורה פה עכשיו עם 3 הפלוגות שחיות פה בפנימייה היום? אז כן, קודם כל יש לנו היום 3 פלוגות. פלוגת ארי בי"ב עם 48 חניכים, פלוגת איתן בי"א עם 48 חניכים, ופלוגת צור ביוד עם 53 חניכים. ביחד סך הכל יש פה 149 חניכים וחניכות, מתוכם כ-30 חניכות, ובסך הכל באמת בני נוער מאוד מאוד טובים, שכולם עברו תהליך של מיון ונבחרו מתוך סביב 1,000 בני נוער שהתחילו להתעניין ולהירשם, וכ-300 בני נוער התחילו תהליך המיון, ומתוכם נבחרו 60 ונשארו אחרי תהליכי סינון כאלה ואחרים, סביב 50 חניכים וחניכות. באמת החבר'ה יוצאים היום ממש השבוע לאימון פסח, כשפלוגת ארי הולכת למסכם המרכזי שלה, ממש שבוע מלחמה מתגלגל שמתחיל ממוצאי שבת ונגמר ביום שלישי, עם שינה בשטח, עם שהייה בשטח, עם 2 תרגילים פלוגתיים, עם הרבה מאוד תרגילים מחלקתיים, עם שהייה מבצעית, הכל במתווה של לבנון, והכל בראייה פיקודית, על כל התרגילים הם מפקדים, הם מתרגלים מפקדים, אז זה הפלוגה הזאת. פלוגת איתן הולכת למכין מלחמה שלהם, שזה קורה בי"א, זה שנה לפני המסכם מלחמה, זה פשוט פחות יום אחד, גם הוא במתווה לבנוני, עם קונספט די דומה, רק במקום תרגילים פלוגתיים יש הכל תרגילים מחלקתיים, ופלוגת צור הולכת לאימון פרט חוליה, הולכת לעשות שבוע של אימוני פרט חוליה, ביבש וברטוב. לקראת סוף השבוע הבא אנחנו עושים השבעה לפלוגת איתן, בפלוגת איתן החניכים חותמים קבע ונשבעים על התנ"ך ועל הנשק, ומתחייבים לשרת את המדינה ולשרת ולהילחם וגם להיות מוכנים למסור את נפשם, ולדעתי בטח בימים האלה אין יותר סמלי מהדבר הזה מבחינת זה. החניכים והחניכות שנמצאים פה מתנהלים בהוויה צבאית רוב הזמן, הם הולכים על מדים פה, הם עושים אימוני כושר פה 2 בשבוע, הם הולכים פעם בשבוע להתנדבות ברחבי חיפה, הם מנהלים את ההתנדבויות האלה, הם מנהלים חלק מפעילויות הכושר שלהם, הם נשארים פה שבת פעם בחודש, שהם מנהלים את ההתנהלות של השבת שלהם, הם עושים פה הרבה מאוד פעילות גופנית, מי שמוביל את הפעילות הגופנית, אני אולי לא ציינתי את זה,
אבל נראה לי זה מישהו שאני אגיד את השם שלו, אז רוב הבוגרים שמקשיבים לפודקאסט הזה מכירים אותו, וקוראים לו שי רביב, ובאמת זו אישיות מאוד מאוד מיוחדת, שהגיעה לכאן בשנת 1974, והיום בימים אלה ממש סוגרת 50 שנה במקום הזה, וזה דמות, וזה רק מוכיח על המורשת ועל הייחודיות של המקום הזה. אז זה ככה מבחינת הדרך שאנחנו עושים פה, ובהחלט החניכים פה פעילות בלתי נגמרת כל הזמן. אתה יודע, כשאני הייתי חניך פה בסוף שנות ה-60, פרצה מלחמת ששת הימים, והיא הייתה הוויה מאוד דרמטית בחיינו כאן. עקבנו אחריה, למדנו אותה, פגשנו בוגרים שלחמו ובאו לספר לנו איך היה. מלחמה קצרה, רק 6 ימים, אינסטנט, עם הישגים מרשימים. איך המלחמה הנוכחית, חרבות ברזל, מתחברת לחניכים של הפנימייה? איך הם קוראים את המציאות, את המצב? עד כמה הם עוסקים בזה? טוב, קודם כל הם עוסקים הרבה בזה, זה באופן טבעי, אני גם לא משוכנע שאני היום יודע להגיד, אני חושב שעוד חלק מההשפעות אנחנו נבין, ניקח עוד זמן להבין אותם. על כולנו וגם עליהם בהקשרים האלה. ראשית כל המלחמה באמת תפסה את כולנו בשביל אוקטובר בהפתעה מוחלטת, גם רוב הסגל גויס למילואים פה, כולל אני, ולקח לנו זמן להחזיר חזרה את הפנימייה למסלול של עשייה, כולל לייצב חזרה את הסגל ולהביא הרבה מאוד אנשי סגל ממלא מקום, לקח זמן להחזיר את הסגל היום חזרה, החזרנו חזרה וכל הסגל חזר ממילואים, אבל זה היה אתגר מאוד מאוד גדול. שנית, הנופלים, וחלקם גם יש קרבה אישית, יש לנו פה האח הצעיר של אריאל בן משה פה, מתחנך בפנימייה, ויש לנו פה חניכים שקשורים באופן אישי. ראם בטיטו היה בפלוגת סופה, כשחנך חבר של אריאל בכיתה י', והוא היה מק שלהם, זאת אומרת, יש פה חיבורים אישיים, הם היו בכל ההלוויות, ונוכחו בכל ההלוויות, והסיפור הזה של המחיר של המלחמה מלווה אותם. יש פה חניכים מעוטף עזה, שהיו ב7 לאוקטובר בעוטף עזה בזמן האירועים, ופונו מעוטף עזה ונמצאים בכל מיני מקומות. יש פה חניכים מהצפון, שפונו מהצפון והמשפחות שנמצאות. ולכן אני אומר עוד פעם, המלחמה הזאת היא משהו שהוא מלווה אותנו כל הזמן, ולזה גם מתחבר ההיבט המקצועי של כל האירועים שהיו במלחמה, שאנחנו עם המון המון מורשות קרב וסיפורים של בוגרי הפנימייה שיוצאים מהקרבות, מגיעים, מדברים, משוחחים עם החניכים, מספרים להם את סיפור הקרב שלהם וחוזרים חזרה לקרבות, וזה מאוד מאוד משמעותי ומאוד נוכח בשנה הזאת, ואני אומר שזה נוכח גם בשנים הבאות. מקוב, אנחנו רוצים קצת לדבר על העתיד. אחד, אני אשמח אם תסביר להורה בן גילנו, למה הבן או הבת שלו צריכים לבוא לפנימייה, למה זה חשוב, למה לחניך עצמו ראוי ורצוי להגיע לפה, ושתיים, קצת מה התוכניות של בוגרי הפנימייה, כבוגרי פנימייה בצבא בעתיד. טוב, אז קודם כל נתחיל באמת מהמרכיב הראשון. אני רוצה להגיד, יש פה שני היבטים של הצורך של המקום הזה. אחד, זה המישור הלאומי. בעיניי המקום הזה הוא מוסד לאומי, ולמדינת ישראל יש צורך למקום הזה, ואפילו להרחיב ולהגדיל אותו, ולהוסיף עוד ועוד חניכים לכאן, כי מדינת ישראל ועם ישראל וצבא הגנה לישראל צריכים כמה שיותר בוגרי פנימייה, בתפקידי פיקוד, אחוזי הקצונה שלנו ואחוזי הפיקוד שלנו הם משמעותיים. אתה יכול קצת להזכיר מספרים? כן, אנחנו עומדים בהסתכלות שלנו, בניתוח נתונים ב10-15 שנים האחרונות, על מעל 70%, זאת אומרת, בכלל אין דיון על 100% גיוס לצבא, וקרוב מעל 90% גיוס לקרבי, אנחנו עומדים אבל על 70% יציאה לקצונה, ובין 30-40% יציאה למ"פים, זאת אומרת, כמעט אחד מכל 3 בוגרים ויותר, הופך להיות מפקד פלוגה בצה"ל, זה אירוע משמעותי ומישורי. שזה מימוש חזון הפנימייה והייעוד שלה בעצם. נכון, ואנחנו אפילו הרחבנו והגדלנו את היעדים, זאת אומרת, אנחנו הגדרנו לעצמנו ביחד עם משרד הביטחון ועם צה"ל, להגיע ל-90% יציאה לקצונה, ולהגיע ל-50% ממפקדי פלוגות. תוך כמה זמן לדעתכם? אני מקווה שב5 שנים הקרובות אנחנו נוכל להסתכל על הבוגרים שסיימו ב2-3 שנים האחרונות,
ולהתכוונן למקומות האלה. זו קפיצה משמעותית במיצוי לקצונה, איך אתם מתכוונים לעשות את זה? הדרך לעשות את זה מתחיל כאן מהפנימייה, משיח כל הזמן שלנו עם החניכים על הדבר הזה. והדבר השני זה באמת לייצר איזה תהליך, כי כשאנחנו מנתחים כרגע את מי לא יוצא לקצונה, אז חלק זה עניינים של מוטיבציה ובריחה, אבל הרוב לא יוצאים בגלל איזשהו בעיות בשיבוץ הצה"לי, וכתובת צה"לית מספקת לתת מענה לעניינים מאוד מאוד קטנים ופרוצדורליים. אנחנו בחלק ממסגרת עבודת המטה הזאת, הכוונה היא שאנחנו, ולשם אנחנו חושבים שאנחנו נוכפף למה שנקרא מנהלת ארז כנראה בהקשרים האלה, יש גוף בצבא היום, שהוא מנהלת ארז, שתחתיו נמצאת תוכנית ארז, שהיא על שמו של ארז גרשטיין, זיכרונו לברכה, שבטח כולם מכירים, היה מפקד יקל ומח"ט גולני וכל הדברים האלה. והרעיון של תוכנית ארז הוא בעצם תוכנית המשך של הפנימייה במידה מסוימת, זה סוג של איזה מין ווסט פוינט כזה שלוקח כ-60 עד 70 מלש"בים, מכניס אותם לצבא, עושה להם מסלול ייחודי, כולל תואר ראשון תוך כדי השירות הסדיר, והופכים להיות קצינים אחרי 3 שנים. אנחנו, הכוונה שחלק מהבוגרים שלנו ישתלבו בתוך תוכנית ארז, ויתרת הבוגרים שלנו יהיו תחת מנהלת ארז בתוכניות מיוחדות שהצבא בונה, והם יהיו הכתובת הצה"לית למיצוים. זאת אומרת, אם עכשיו יהיה לבוגר שלנו איזושהי בעיה, הוא לא יצא, או מישהו דרך אגב מהמפקדים שלו, המ"פ או המג"ד, מפקד הפלוגה או מפקד הגדוד, יחליטו שהוא לא מתאים לצאת לקצונה, או מחליטים לא לצאת לקצונה, אם יצטרכו להסביר את זה לגורם בזרוע היבשה, למנהלת ארז במקרה הזה, ועוד פעם, אם ההחלטה תהיה נכונה, אף אחד לא יוכל להתווכח, אבל אם יהיה פה החלטה לא עניינית, או איזה שיקול שלישותי כזה או אחר, אז זה ישתנה. אז אני חושב שזה ייתן קפיצת מדרגה באחוזי מיצוי, שאנחנו מקווים כדי להגיע לאחוז המיצוי הרלוונטי. כשמדובר על מיצוי, אז מזה כמה שנים פועל בפנימייה ובעמותת הבוגרים של הפנימייה, פועלת דמות בשם מש"ק בוגרים. רכז בוגרים. רכז הבוגרים, מה תרומתו? המעקב הזה אחרי... אבל זאת אחת הבעיות שקיימות, שהיום, מה שקורה היום בשנים האחרונות, זה קרה עוד לפני דרך אגב, המעבר של הפנימייה למשרד הביטחון, שהיה את רכז הבוגרים ומפקד הפנימייה, והם היו מפעילים את הקשרים האישיים שלהם, כשהם היו יודעים על בעיה. בעצם סמכות לא פורמלית. בעצם גם סמכות לא, וגם הבעיות האלה לא היינו יודעים אותם הרבה פעמים, היינו מאוד תוצאתיים לעניין הזה. הכוונה היא שיהיה גורם בצה"ל, בזרוע היבשה, שיבדוק, שיפקח, שיבקר, שיסתכל, ושילווה את הבוגרים שלנו, ויהיה כתובת בשבילם. שינטר בצמתי ההחלטה המשמעותיים של התפתחות הבוגר, איפה נמצא הבוגר, והמימוש של הייעוד שלו. ואנחנו ממש בימים אלה בדיונים עם ארז ועם זרוע היבשה סביב הדבר הזה, איך עושים את זה טוב יותר. אז זה לגבי העניין הזה בהיבט הלאומי והזה. בהיבט האישי, אני רוצה להגיד משהו, השאלה הראשונה ששאלתי עצמי מהרגע שהגעתי לפה, מכיוון שאני לא בוגר הפנימייה, זה מה באמת, מה מביא נער או נערה בסוף ת' לבוא... לעשות את המהלך המשוגע של החיים שלו. כן, לעשות את המהלך הזה. יש פילוסוף חינוכי בשם שמעון אזולאי, שהוא מדבר כל הזמן על זה שאנחנו נמצאים מתקופת המילניום, במעין אידיאל האושר. מה אתה רוצה לאחל לילד שלך שיהיה גדול, שיהיה מאושר, שיתגשמו כל משאלותיו וכל מיני דברים כאלה. הטענה שלו שמאז שאנחנו מאחלים לילדים להיות מאושרים, כמות האנשים שלוקחים תרופות נגד דיכאון רק שילשה והכפילה את עצמה. כי אדם לא מחפש אושר, הוא מחפש משמעות. ואני חושב שזה אחד ממפעלי המשמעות הכי גדולים שיש במדינת ישראל. אני חושב שבני הנוער שמגיעים לכאן, בלי שהם יודעים דרך אגב, בתת מודע שלהם מחפשים את הדבר הזה. ואני אומר עוד פעם, לחפש משמעות, זה לעשות איזשהו, שיהיה לך גם ייעוד מאוד מאוד מוגדר וברור, והמקום הזה מספק את זה בצורה חזקה מאוד. אתם הולכים להיות מפקדי פלוגות בצבא היבשה בצה"ל, שיהיה גם מורשת ומסורת ארוכת שנים, אתם חלק מתוך שרשרת, מתוך משהו מתמשך, אתם הראשונים, אלא זה משהו שקיים פה משנת 1953, בכל מקום שהולכים בפנימיה רואים את זה, המפגשים, בגלל זה אני כל כך מודד את המפגשים עם הבוגרים, ואת הנוחות של הבוגרים כאן בפנימיה, וכל פעם שאיזה בוגר מתקשר אליי, אומר לי, אני עכשיו בשער, אני בא ופותח לו, וזה מרגש, כי זה מראה שאתה חלק מתוך איזשהו
שרשרת מתמשכת של דורות על דורות של מפקדים, והדבר השלישי בעיניי שמייצר את אותה, מחזק את אותה תחושת משמעות במקום הזה, זה האתגר. בסוף, להיות חניך פה זה עבודה קשה, והחבר'ה פה עובדים קשה, ואני חושב שלושת הדברים האלה, אני יכול להגיד להורים, בהקשרים האלה, מייצרים פה בני נוער חזקים יותר, עם יכולת חוסן אישי משמעותית יותר, מרוב החברים שלהם, ואני, יש לי ילדים בגיל הזה, אני יכול לראות את זה, מרוב החברים שלהם שנמצאים במקבילים אליהם בגיל. ולכן אם אני שואל את עצמי, קודם כל כהורה, למה טוב לשלוח את הילד? טוב לשלוח את הילד כי המקום הזה נותן כלים חזקים מאוד לחיים, שלא לדבר על זה שהוא נותן פה חברים וחברות אישית שהיא נשארת כל החיים. אני חושב שזה אחד המקומות היחידים שאתה יכול להסתובב פה ולראות על איזה שולחן פיקניק, שני בני נוער משחקים שש בש או דמקה, ולזה גם מתחבר בהיבט האישי, גם הדברים שהם מקבלים פה, מהמסלולים הייחודיים בשירות הצבאי, והכוונה ברורה לצה"ל, וגורם שמכווין אותם ומסייע להם לקבל החלטות בשירות הצבאי, שבסוף הוא לא משנה לכל נער ונערה, הוא פרק מאוד משמעותי בהתפתחות ובהתבגרות שלו, כן? בסוף בין גיל 18 ל-21, כולנו תמיד זוכרים איפה, בישראל זה מאוד חזק, איפה היית בצבא. אז אני חושב שהערך האישי בהקשר הזה הוא נתפס, כאילו אני לא מכיר פה בוגר או בוגרת וחניך וחניכה שאני מדבר איתם, שואל אותם איך אתה מרגיש פה ומה אתה חושב על ההחלטה שלך, והוא רק מלא שבחים ואומר זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. מקוב, אנחנו מתקרבים לקראת סיום, אני רוצה שניגע בנקודה שלנו, לכולנו היא נראית היום מאוד טבעית. ב-20 שנים האחרונות יש כאן חניכות ובוגרות של הפנימיה. זה התחיל בטפטוף בשנת 2003, והלך וגדל, אני אומר, בטח על רקע המלחמה באוקטובר, שלמעלה מ-17,000 לוחמות וקצינות לקחו חלק פעיל במלחמה. אני אשמח שתיגע קצת במקום של חניכות בפנימיה, מה הייעוד שלהן, איך החיים שלהן בפנימיה, ומה קורה איתן אחרי שהן מסיימות את הפנימיה. טוב, אז קודם כל באמת יש פה חניכות, ואנחנו שאיפה שיהיו פה כמה שתי חניכות. אני חושב שגם כשיש קבוצה גדולה של חניכות יחסית, זה מקל עליהם מאוד. היום אנחנו בסדר גודל של מתוך כל פלוגה יש... כ-15%, עד אפילו קצת יותר. זאת אומרת, המרחק הוא עוד גדול עד לשוויון מוחלט. כן, אין שוויון מוחלט, אבל יש בהחלט קבוצה משמעותית של חניכות מאוד טובות, מאוד איכותיות, עושות בצורה מלאה את כל מה שהחברים שלהם לפלוגה עושים, כמעט ללא שום הבדל בינם לביניהם. אנחנו גם משתדלים בהקשר הזה שבכל צוות פלוגתי יהיה איזשהו מפקדת צוות או מפקדת פלוגה, שיהיה גם כתובת לבנות האלה, זאת אומרת, אם פלוגה בנויה מ3 אנשי צוות, מ"פ, מפקד פלוגה ושני מפקדי צוותים, אז שאחד מהם תהיה אישה, שתהיה כתובת לחניכות האלה. החניכות היום מיועדות לכלל תפקידי הפיקוד והלחימה שפתוחים לבנות, לזה מהגדודים המעורבים, דרך עכשיו הפיילוטים של השריון שנכנס, דרך... כבר לא פיילוט, הוא הוכיח את עצמו. כן, הוא הוכיח את עצמו בצורה זה, דרך השירות בתותחנים ושירות בגדודי חילוץ והצלה, ולשם אנחנו מכוונים, וחובלים כמובן, וכל ההיבטים האלה, וטייס, ואני מקווה שיפתחו בעתיד עוד מסלולים נוספים לחניכות, כי אני חושב שהן מאוד מאוד מתאימות לזה. אני חושב שהחניכות מוסיפות נדבך מאוד מאוד בריא, גם לעצמן, ולא פחות מזה גם לבנים. זאת אומרת, העובדה שבנים ובנות חיים ביחד פה, זה מאוד משמעותי, ביחס שנער גדל פה, ואיך הוא מתייחס לחברה שלו לפלוגה, או כל מיני דברים כאלה ואחרים. אנחנו מאוד שומרים על המוגנות, ועל היחסים ביניהם לבנים. יש פה הפרדה מוחלטת במגורים, יש הפרדה מוחלטת כמובן בכל, גם בהיבטים המשמעתיים. זאת אומרת, אנחנו מאוד מאוד מקפידים פה על כל סוגיית השילוב הראוי וכל מיני היבטים כאלה, אנחנו גם מאוד נוקשים עם זה. זאת אומרת, דברים שאסור פה לחניכים ולחניכות לעשות שום דבר בהקשרים האלה, ולזה גם הבאנו איזושהי תוכנית חינוך מאוד מאוד מיוחדת, כדי להקל
גם על הבנים וגם על הבנות, בסוף להתפתח ולחיות ביחד אחד עם השנייה, כי זה בהחלט, יש לזה את המורכבויות שלו, אבל יש לזה בעיקר יתרונות. ערן מקוב, תת-אלוף במילואים, בפנימייה מאז, כמפקדה מאז 2020. אני רוצה להודות לך על הזמן שלך, על הדרך שאתה מוביל, על התפקיד שאתה נושא בו, זכות גדולה ואחריות גדולה, ולאחל לך ולפנימייה שאתה עומד בראשה, עוד 70 שנים מוצלחות. אתה מתכוון להיות פה ב-70 השנים הבאות? אני מקווה מאוד. כל עוד שלי יש כוח ולמקום יש כוח להיות איתי, אני מתכוון להיות פה, אני נהנה מכל רגע, אני ממש מרגיש שזו זכות גדולה, ואני אמרתי, אני חווה פה, אני מאוהב בעשייה ובמקום הזה, וזה כיף גדול. אני ממש מרגיש זכות וזכייה אדירה להיות במקום הזה. כל עוד אתם עושים את זה בהשקט ובבטחה, אתם עושים את זה בסדר. חברי סגי בלומברג, תת-אלוף ערן מקוב, תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. מאזינות ומאזינים, תודה רבה שהאזנתם לפרק של הקשב בהסקט ובבטחה. ניתן למצוא אותנו בכלל הפלטפורמות, ספוטיפיי, גוגל, אפל ועוד. אתם מוזמנים להישאר מעודכנים ולעקוב אחרינו. ובאותה ההזדמנות, אנו רוצים להודות לעמותת בוגרי הפנימיות הצבאיות בהשקט ובבטחה, שמאפשרת להסקט הזה להתקיים. תודה רבה ונשתמע בפרק הבא.